בחוץ לארץ נוהגים על פי תקנת חכמים שני ימים טובים של גלויות, ואף על פי שבזמן הזה שאנו עושים יום טוב על פי החשבון ולא על פי הראייה, גם בחוץ לארץ בקיאים בקביעות החודש. מכל מקום תקנו חז"ל שגם עתה עליהם להמשיך במנהג אבותיהם לעשות שני ימים טובים של גלויות, גזרה שמא תגזור מלכות הרשעה על ישראל שלא יעסקו בתורה וישתכח סוד העיבור, ויעשו את החודש חסר או מלא ואת המלא חסר, ועבור לאכול בטעות חמץ בפסח, ולכן ביום טוב השני נשאר בחומרתו הראשונה, וכל מה שאסור ביום טוב הראשון אסור בשני, והמזלזל בו אפילו באיסור שבות או שיצא חוץ לתחום, היו חכמים נותנים אותו בנידוי או מקים אותו מכת מרדות. אין חילוק בין יום טוב ראשון ליום טוב שני בחוץ לארץ, אלא לעניין חולה שאין בו סכנה, שביום טוב ראשון אסור לעשות לו רפואה אלא על ידי גוי, ואילו ביום טוב שני מותר לעשות לו כל דבר שהוא משום שבות אפילו על ידי ישראל, וכן לכחול את העין אפילו לנוי מותר ביום טוב שני, חוץ מיום טוב של ראש השנה ששני ימים קדושה אחת הם וכיום האריכתא. וכן לעניין מת ביום טוב ראשון שאין מתעסקים בקבורתו אלא על ידי גויים, אפילו ביום טוב שני כל דבר שהוא לצורך קבורת המת מותר אפילו על ידי ישראל. ואומנם הליווי של המת יהיה רק על ידי הליכה ברגל, אבל לנסוע במכונית ללוות את המת אפילו ביום טוב שני להשגיח על קבורתו כדת אין להתיר אלא רק לחברה קדישה. במספר מצומצם ביותר לנסוע ברכב ביום טוב שני כשהנהג גוי, ואם לא מוצאים נהג נוכרי מותר גם על ידי נהג ישראל, וכשהנהג נוכרי מותר להם אחר כך לחזור לביתם במכונית. ובזמננו שיש בתי קירור ואין חשש שאם ישהו מלקוברו יבוא המת לידי ביזיון, אם הרב המורה חושש פן יבוא לידי חילול קדושת יום טוב אפילו מת ביום טוב שני, יש לדחות את ההלוויה והקבורה שלו למחרת יום טוב. ואפילו בימים טובים של ראש השנה מת ביום טוב שני מותר לישראל להתעסק בקבורתו כמו ביום טוב שני של גלויות, ודין יום טוב השני של ראש השנה כדין יום טוב הראשון ממש לכל דבריו. תושב ארץ ישראל שנסע לחוץ לארץ ודעתו לחזור לארץ ישראל ושוהה שם חודש או חודשיים, אסור לו לעשות מלאכה ביום טוב שני של גלויות כשהוא נמצא ביישוב של ישראל. יש אומרים שזהו דווקא בפרסיה מפני המחלוקת, ובכדי שלא יבוא בני חוץ לארץ לזלזל בקדושת יום טוב שני. ויש אומרים שאפילו בצנעה אסור, וכן ראוי להחמיר, ומכל מקום מותר לטלצל בצנעה מוקצה ביום טוב שני. ומכל מקום לעניין התפילה ביום טוב שני של גלויות כגון בחג השבועות, וכן בשמיני של פסח, ובתשיעי של חג הסוכות, יקרא קריאת שמע עם התפילין בביתו, ואחר כך ילבש בגדי שבת ויום טוב, וילך לבית הכנסת להתפלל עם הציבור, תפילת 18, כמו המקום שיצא משם, שבתפילה שהיא בלחש לא שייך מחלוקת. וכשיאמרו הקהל הלל, יוכל לומר עמהם את ההלל בלא ברכה, וטוב שיאמרנו בדילוג כמו שקוראים בראש חודש. וכשמתפללים מוסף, יאחוז הסידור בידו, ויאמר כמה מזמורים וכיוצא בזה כאילו מתפלל עמהם. ובתפילת יום טוב שני שחל בכל המועד של ארץ ישראל, יתפלל מוסף עם כל הקהל ויאמר את יום מקרא קודש הזה, ואם נתכבד לעבור לפני התיבה לתפילת מוסף בחזרה יאמר את יום טוב מקרא קודש הזה. תושב ארץ ישראל השוהה בחוץ לארץ בדעתו לחזור לארץ, מותר לו להקדים את הציבור בבית הכנסת בתפילת 18 של לחש בשחרית של יום טוב שני של גלויות, שמאחר שהוא מתפלל תפילה של חול הארוכה יותר מתפילת יום טוב, מותר לו להקדימה בתפילת 18 כדי שיסיים עמהם. ודע שאפילו אם יש מניין ביותר מבני ארץ ישראל שיצאו לחוץ לארץ על דעת לחזור, אינם רשאים להתארגן ולעשות מניין לתפילה בציבור ביום טוב שני של גלויות, ולהתפלל תפילת חול בתלית ותפילין עם החזרת השליח ציבור.
ולקרוא בספר תורה בפרשת השבוע, ושכל דבר הנעשה בעשרה מתפרסם ברבים, ונחשב פרסיה, ושמא יבואו בני חוץ לארץ על ידי כך לזלזל בקדושת יום טוב שני, אלא כל אחד ואחד יתפלל ביחידות תפילת 18 באותה עת שבבית הכנסת, מתפלל עם תפילה של יום טוב, ויעשה באופן שלא ירגישו בו שאינו מתפלל כתפילתם. ומי הוא נראה שימחה על יום טוב שני בשבת, רשאים בני ארץ ישראל לארגן מניין להתפלל תפילות שבת בציבור, והשליח ציבור יתפלל בנחת לבעל ישמע קולו החוצה. בן ארץ ישראל שנמצא עם רעייתו בחוץ לארץ, בליל שני של פסח, יש לו להשתתף עם מערכיו בסדר ליל פסח באמירת האגדה ובסיפור יציאת מצרים כדרך דרשה באלמה. והאישה תדליק נרות בלי ברכה, אבל לא יברך בעצמו שום ברכה כגון ברכות הקידוש או ברכת אשר גואלנו, או ברכות על אכילת מצה ועל אכילת מרור, או ברכת ההלל שבסוף הסדר, אלא ישמע ויענה אמן, ויברך בורא פרי הגפן על הכוס הראשון, ואחזור ויברך בורא פרי הגפן על הכוס השלישי, ומשתה רביעית יברך בסוף הסדר ברכה מעין שלוש על הגפן, ואם יש לו דירה בפני עצמו, לא יעשה הסדר כלל, וביום שמיני של פסח אסור לו לאכול חמץ כלל. וימחל יום טוב, שני של גלויות בערב שבת, אינו צריך לערב עירובי תבשילין, ויכול לבשל מערב שבת לשבת, שזהו כדבר שבצנעה, כי מי יודע אם עירב עירוב תבשילין או לא. תושב ארץ ישראל, שרצה לרוץ לארץ על דעת לחזור, אף על פי שהוא הולך להתפלל בבית הכנסת, ביום טוב שני של גלויות, אין להזמינו להעלות לספר תורה, זולת ימחל יום טוב שני של גלויות, ביום שני או חמישי בשבוע, שהוא יום קריאת התורה, שאז יכול בן ארץ ישראל לעלות לספר תורה עם הנוספים על מניין העולים. ואם הוא כהן, רשאי לישא כפיו בתפילת המוספין של יום טוב האחרון של חוץ לארץ בברכה. שליחי המוסדות הנמצאים בחוץ לארץ עם אנשי ביתם באופן זמני, ודעתם לחזור בתום תקופת שליחותם לארץ ישראל, והדבר ידוע מראש שתקופת שליחותם נמשכת שנה או יותר. כל עוד הם נמצאים בחוץ לארץ, עליהם להתנהג לגמרי כבני חוץ לארץ לעניין קדושת יום טוב שני של גלויות, בין להקל בין להחמיר, בין בצנעה בין בפרסיה, ולכן עליהם להתפלל עם תושבי חוץ לארץ תפילת יום טוב, וכן אסורים להניח תפילין אף ביום טוב האחרון שהוא חול לבני ארץ ישראל, וכן קוראים בתורה כמנהג בני חוץ לארץ, וכן עושים סדר ליל פסח בליל יום טוב שני כבני חוץ לארץ. כללו של דבר, חייבים להתנהג ממש כתושבי חוץ לארץ, ואין צריך לומר שאסור להם לאכול חמץ ביום שמיני של פסח, וכן פשוט מאוד שאסור להם לחלל יום טוב שני של גלויות בנסיעה ברכב וכל חרצה בזה. גם אם יסתיים המועד שהוסכם עליו מראש לתקופת שירותם בחוץ לארץ, אלא שעודם משתהים שם משום שאין להם עדיין מחליף, או משום שלא הספיקו להתכונן לחזור לארץ ישראל, או מכל סיבה אחרת עליהם להתנהג כבני חוץ לארץ לכל דבר. ואם חל יום טוב שני של גלויות בערב שבת, צריכים לעשות עירובי תבשילים בברכה, כדי לבשל מיום טוב לשבת כבני חוץ לארץ. היוצא לחוץ לארץ על מנת לחזור מיד, ושוהה שם חודש או חודשיים, והוא אדם עצמאי שיוצא לסחורה או בשליחות מוסד ללא הגבלת זמן, עליו לנהוג בדין של יום טוב שני של גלויות כבני ארץ ישראל לעניין תפילה, וכן לעניין הנחת תפילין בצנעה, ורק לעניין מלאכה עליו להחמיר ואפילו בצנעה. בן ארץ ישראל שיצא לחוץ לארץ על דעת לחזור, מותר לתושב חוץ לארץ לבשל לו ביום טוב שני של גלויות, ואף על פי שיום טוב שני לגבי בן ארץ ישראל שנמצא בחוץ לארץ ודעתו לחזור הוא כיום חול וחייבו בהנחת תפילים בצנעה. כל מקום הרי ישראל כשר הוא ומותר לכתחילה לבשל ולאפות לו ביום טוב שני ושלא כאיזה אחרונים שהחמירו בדבר. בן ארץ ישראל שנמצא בחוץ לארץ על דעת לחזור רשאי להדליק נר חשמל ביום טוב שני של גלויות. בן ארץ ישראל שיצא לחוץ לארץ על דעת לחזור ושמע הבדלה מתושב חוץ לארץ בליל יום טוב שני שחל במוצאי שבת שאומר
יצא ידי חובת ההבדלה שאין סדר הברכות מעכב, וגם במה שחתם המברך בין קודש לקודש אין להקפיד. בן ארץ ישראל שיצא לחוץ לארץ ודעתו לחזור אינו רשאי לקדש לבני חוץ לארץ בליל יום טוב שני של גלויות, כיוון שאצלו הוא חול גמור, וגם אינו רשאי לברך על ההלל בבית הכנסת להוציא הקהל לידי חובתם, כיוון שאצלו הוא חול גמור ויש לחוש בזה לאיסור ברכה לבטלה. בן ארץ ישראל שיצא לחוץ לארץ ודעתו לחזור במוצא יום טוב הראשון יבדיל בתפילה באמירת אתה חוננתנו, ויחזור להבדיל בצנעה לכוס, כמו שכתב הגאון רבי משה חגיז בלקט הקמח. ואף על פי שהגאון יעבץ חולק עליו וסבירה לשאינו מבדיל כלל, ואפילו בתפילה אין הלכה כן, אלא עיקר כדעת הגאון רבי משה חגיז. ואם לא ישיג כוס להבדיל עליו, יוצא ידי חובת ההבדלה על הכוס ומוצא יום טוב השני. ואם יכול לשמוע הבדלה מפי בין חוץ לארץ, עדיף תפה. ויום טוב שני שחל בשבת, יכול בין ארץ ישראל הנמצא בחוץ לארץ להבדיל על הכוס במוצאי שבת, ולהוציא בהבדלתו את בני חוץ לארץ. אף על פי שבני חוץ לארץ צריכים להבדיל על שתי קדושות, שבת ויום טוב, ואילו בין ארץ ישראל מבדיל על קדושה אחת בלבד של השבת, מכל מקום, כיוון שנוסח ההבדלה אחד הוא בין תושבי ארץ ישראל ובין תושבי חוץ לארץ, יכול על כל פנים להבדיל להוציאם בזיכרון אחד עולה לכאן ולכאן. וכן בבית הכנסת יכול להבדיל על הכוס ולהוציא את הציבור שבני חוץ לארץ ידי חובתם. בין ארץ ישראל שיש לו בית חרושת בחוץ לארץ והפועלים שעובדים שם הם גויים, מותר להניחם לעבוד ביום טוב שני של גלויות, שכיוון שהוא בין ארץ ישראל לא חלה עליו שביטת יום טוב שני של גלויות כלל, מאחר שאצלו יום חול לגמרי, לכן מותר לאפשר לפועליו הנוכרים לעבוד בבית החרושת שלו. אבל תושב חוץ לארץ שיש לו בית חרושת או חנות בארץ ישראל ויש לו פועלים תושבי הארץ, אין להם לעבוד ביום טוב שני של גלויות. בן חוץ לארץ שעלה לארץ ישראל והוא מסופק אין ולא ורפיה בידי, אם ימצא מנוח לכף רגלו בארץ ישראל בפרנסה כיאות לו, אז יחליט להשתקע בארץ ישראל, ואם לאו ישוב לחוץ לארץ. חייב לעשות שני ימים טובים כמנהג בני חוץ לארץ, משום שעודנו עומד בקביעותו הראשונה כל זמן שלא עקר דעתו מישיבת חוץ לארץ. ודינו כדין בני חוץ לארץ שבאו לארץ ישראל ודעתם לחזור לחוץ לארץ. בני חוץ לארץ שעלו לארץ ישראל ואינם רווקים, ודעתם לחזור לחוץ לארץ כדינם כבני חוץ לארץ, וחייבים לנהוג יום טוב שני של גלויות ואסורים בעשיית מלאכה, ואינם מניחים תפילין ככל יום טוב, ועליהם לנהוג יום טוב בין לחומרה בין לכולה. וכן מעשים בכל יום, בכל שנה ושנה, שהעולים מחוץ לארץ לשלוש רגלים נוהגים לעשות יום טוב שני של גלויות כחוקיו ומשפטיו, כמנהגם בחוץ לארץ. ולא עוד, אלא שנאספים 10 מבני חוץ לארץ, העולים לרגל, ביום טוב השני, ומתפללים בציבור תפילת יום טוב, וקוראים בתורה, ומפטירים בנביא, בברכות, תחילה וסוף, כמנהגם ביום טוב שני בחוץ לארץ. ודבר זה נעשה משנים קדמוניות, בפני גאוני עולם, ולא פקפק אדם בדבר זה מעולם. אף על פי ששנינו, ועולם על ישנה אדם מהמקום שהלך לשם, מפני המחלוקת, סביר העול לגדולי העולם, שלא אמרו כן אלא במלאכה וכיוצא בה, לנפיק מיני חורבה, אבל בתפילה, אפילו התפלל כמנהג המקום שיצא משם, לא נפיק מיני חורבה, ולכן למחה שלמידי. בני חוץ לארץ הנמצאים בארץ ישראל ודעתם לחזור, אסור להם להשאיל את בהמתם ביום טוב שני של גלויות לאחרים, שיעשו במלאכה משום איסור שביטת בהמתו. תושב חוץ לארץ שעלה לארץ ישראל ודעתו לחזור, שדינו להתפלל ביום טוב שני תפילת יום טוב, וטעה בתפילתו והתפלל תפילת 18 של חול ביום טוב שני של גלויות, חייב לחזור ולהתפלל תפילת יום טוב, אלא אם כן אמר יעלה ויבוא בתפילתו.
ואם אין שם 10 מבני חוץ לארץ, התפללו בצנעה וביחידות, ואינם יכולים לצרף אליהם אחד או שניים מבני ארץ ישראל, להתפלל בציבור ולקרות בספר תורה, והוא עדין לבין ארץ ישראל בחוץ לארץ, כשדעתו לחזור לארץ ישראל, שאינה יכול לצרף למניין של תושבי חוץ לארץ ביום טוב שני. בן חוץ לארץ שעלה לארץ ישראל ודעתו לחזור, מותר לומר לבן ארץ ישראל לעשות לו מלאכה ביום טוב שני של גלויות וכן המנהג. וכן בן חוץ לארץ שיש לו בית חרושת בארץ ישראל, מותר לפועלים של בית החרושת שהם תושבי ארץ ישראל לעבוד את עבודתם כמנהגם בחול ביום טוב שני של גלויות. בן חוץ לארץ שעלה לארץ ישראל על דעת לחזור לחוץ לארץ, אסור לו לנסוע ביום טוב שני ברכב, הן באוטובוס ציבורי והן במכונית פרטית, ואפילו לדבר מצווה כגון לנסוע לכותל המערבי להתפלל שם או להתפלל במניין עם בני חוץ לארץ, ואף על פי שהנהג שלו הוא בן ארץ ישראל שאצלו הוא יום חול, כל מקום עצם נסיעת בן חוץ לארץ ברכב ביום טוב שני היא אסורה. בחור רווק העולה לארץ ישראל מחוץ לארץ והוא עצמאי שאינו סומך על דעת הוריו, אף על פי שדעתו לחזור לחוץ לארץ, יש לו לעשות יום טוב אחד בלבד, שיש לקוות שימצא אישה ויקבע דירתו בארץ ישראל. אבל כשאומר שדעתו סומכת על אביו ואמו, לחזור לחוץ לארץ, יעשה שני ימים טובים, ומכל מקום נכון להודיעו, שגם אם הוא סומך בדרך כלל על דעת הוריו, אם תזדמן לו בת זוגו מתאימה, אם מוהר או מתן באופן שאוכל להסתדל בארץ ישראל, אפילו אם יתנגדו הוריו, שורת הדין שאינו צריך לשמוע להם, שמצוות אלו פריאה ורבייה ושיבת ארץ ישראל חשובות יותר במצוות כיבוד אב והם, וכתורה יעשה, ואז אם ישתכנע ואומר שהוא מוכן לכך, יש להורות לו שיעשה יום טוב אחד בלבד. אבל אם יענה שבכל זאת לא יתננו ליבו לעזוב את הוריו, ולעולם דעתו סומכת עליהם ככל אשר יאמרו כי הוא זה, אז יש להורות לו לעשות שניים טובים כמנהג חוץ לארץ. מי שיצא באונייה מחוץ לארץ לבוא לארץ ישראל, על דעת להשתקע בארץ ישראל, ובעודו באונייה בלוויה מרחק מגבולות הארץ, יגיע יום טוב יום שני של גלויות, מתפלל תפילת יום טוב ואמר קידוש של יום טוב, ובבוקר התפלל שחרית ומוסף של יום טוב, ובצוהרי היום הגיע האונייה לחופי הארץ, ושומעים שישלים את היום בקדושה ולא יניח בו תפילין, ושומעים שחייב להניח תפילין בברכה, וטוב שיניח תפילין בלא ברכה שספק ברכות להקל, ותפילת מנחה תהיה תפילת 18 כדרך בני ארץ ישראל. בן חוץ לארץ שעלה לארץ ישראל על דעת לחזור, והלכה רווחת שבחוץ לארץ ביום שמיני עצרת סועדים בסוכה, אלא שאין מברכים ברכת ליישב בסוכה, כל מקום ביותו בארץ ישראל אינו צריך לסעוד בסוכה, להצרף למערכיו תושבי ארץ ישראל שאוכלים בבית ביום שמיני עצרת, ושלא להטריחם לערוך לו שולחן בפני עצמו בסוכה. אפילו מי שנמצא במלון בארץ ישראל, אם רצה לסמוך להקל, יש לו על מה שיסמוך. בן חוץ לארץ שעלה לארץ ישראל על דעת לחזור לחוץ לארץ, יכול להיות חתן תורה או חתן בראשית בשמיני עצרת, שהוא יום שמחת תורה לבני ארץ ישראל. בחוץ לארץ שיש לו דירה קבועה בארץ ישראל, ונהג להיות תמיד בכל שלושת הרגלים בדירתו שבארץ ישראל, אבל רוב השנה הוא נמצא בדירתו שבחוץ לארץ, מכל מקום יש לומר שבהיותו בארץ ישראל בימי הרגל, אין צריך לנהוג דין יום טוב שני של גלויות, שכיוון שכל ההבדל בין תושבי ארץ ישראל לתושבי חוץ לארץ שייך רק בשלושת הרגלים, והוא נמצא תמיד בימי הרגלים בארץ ישראל. די לו ביום טוב אחד כמנהג תושבי ארץ ישראל. מילה שלא בזמנה אינה דוחה אפילו יום טוב שני של גלויות, ומי הוא אם הוא ספק כגון שנולד בבין השמשות, ויום טוב שני הוא ספק שמיני או תשיעי, יש למולו ביום טוב שני של גלויות, וכל מקום לעניין מעשים נולד בבין השמשות שלנו, דיינו בתוך י' ג' דקות אחר השקיעה שנכסית השמש מעינינו, אין למולו ביום טוב שני של גלויות, כיוון שלדעת רבי יוסי יום גמורו, אם כן אבי ודאי מילה שלא בזמנה, שאינה דוחה יום טוב שני של גלויות, ורק בנולד בבין השמשות של סברת רבנו תם, שמרן פוסק כמוהו, שלדידן אבי ודאי לילה, יש למולו ביום טוב שני של גלויות בלי ספק. בן חוץ לארץ שעלה לארץ ישראל ודעתו לחזור לארץ, שחייב לעשות שני ימים טובים, והוא מועל אומן,
וביום טוב שני של גאות נזדמן לפניו ברית מילה בזמנה, יכול אבי הבן להזמינו למול את בנו, אף על פי שיש שם הרבה מועלים בני ארץ ישראל, שאצלם חול גמור. בפרט שהמילה הותרה ביום טוב, מותר לרחוץ כל גופו ביום טוב שני של גלויות במים חמים שהוחמו ביום טוב ראשון על ידי בוילר חשמלי באמבטיה פרטית שבביתו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.